מיד הרבה בנקניקים. מי לימד אותך להכין כזה סנדוויץ' טעים? סבתא. סבתא, וואו. סבתא זה ממש יפה. מה יפה? מה שהכנו. אנחנו בעצמנו מכינות את זה. מה הלכות? מה הלכות? וכמה הכנו. זה כיף, אני גם אוכל לי קצת. תגידי לי, אני אוכל לי גם... תכין כזה. כן, אני אוכל לי... אבל כשתמכור קרוב זה מלא יהיה טעים. שקט. תגידי לי, מייקי לי, מה עשיתם עם סבא וסבתא? תבחרים והלכנו למדיטות הגדולות מי התגלש איתך? הלכנו עם מאי את הערבות האלה, הלכנו אותה למאי. כאלה כמו שהלכנו פעם שעברה עם מאי ועמי? כן. וסבתא בא איתך לגבוה גבוה או סבא בא איתך לגבוה גבוה? סבא. כי סבתא קצת פחדה. ואת פחדת? כן. כן או לא? וסבא שמר עליי כי הוא גיבור. כמו בר כוכבא. כמו בר כוכבא? את יכולה לשיר לו את השיר על בר כוכבא?